מאחוריי נמצאת האונייה של משפחת בורצ'ארד. בעקבות המחסור שיש במדינה. האונייה שמביאה את מיליוני הביצים למדינת ישראל. אנחנו פועלים כמובן על פי צרכי המשק במצב החירום. העובדים שלנו מגויסים, רתומים. כולם עובדים בתפוקות מקסימליות. תוך כמה שעות אפשר יהיה לראות את הביצים האלה כבר בסופרים, במקולות. לא יהיה מחסור של ביצים. אני רוצה להודות לכם העובדים, לאחל לכולם בריאות טובה ואיתנה. ושנעבור את הקורונה הזו בשלום. הרבה בריאות וחזרה מהירה לשגרה. שיהיה טוב ובריאות לעם ישראל. חג כשר ושמח.